מאור כונן איחוד הצלה מאור יהודה מספר, בשמחה התורה בבוקר קיבלתי עדכון על הטבח הקשה במסיבה. אני יודע ששני אחים שלי נמצאים שם. אני עולה על הרכב ומרביץ 180-200 כל הנסיעה. שוטרים ניסו לעצור אותי, אך לא התייחסתי. כשהגעתי הכי קרוב שאפשר, חברתי עם ג'יפ צבאי, תוך כדי עשינו איתור למכשירי הטלפון של האחים שלי, אך לצערנו גילינו שהם בעזה. מה שלא ידעתי הוא מספר, מכיוון שאחים שלי הם שומרי שבת, הם פתחו מתחם מרחק מהמסיבה, ושם הביאו פלטות, גנרטור ואוהלים. בבוקר, כששמעו את היריות, הם ברחו משם, אך לאחר מרחק קצר, ראו מחבלים. ממבט של רגע, ראו פיר של ביוב, פתחו את המכסה ונכנסים עוד 4 חברים לתוך הביוב שבו ריח צחנה, וסגרו את המכסה מעליהם. ביום ראשון בבוקר, כשכבר שמעו שרעש היריות שקט, הם יצאו מהביוב. אבל כשהם יצאו, התנפלו עליהם חיילים בחושבם שהם מחבלים. רגע לפני שכמעט החיילים שלנו ירו עליהם, הם צעקו, שמע ישראל! למעשה התברר שהמחבלים הגיעו למתחם שלהם וגנבו לעזה את מכשירי הטלפון. כך, בזכות ששמעו את השבת, השבת שמרה עליהם.